אתה יכול לשבת, להרגיש בנוח? אתה יכול לשבת פה ביחד בספסל? קוראים לי אותם ואני בן 8. קוראים לי עדן ואני בן 8. אני 7-9. מעיין בת 9. נוגה בת 3. אני עומר, אני בן 6.5. ואתה עומד את הולך 7? כן. למה אתה עומד את הולך 7? כי הם הכי טובים בליגה. הם קבוצה הכי אהובה לי. מי השחקן שאתה הכי אוהב? גלאזר, כי הוא מציל אותנו מספוק שלנו. מי השחקנים שאתן אוהבות? גלאזר, חתואל. מיגל. מיגל ויטור? מאו. או קפטן, כמו שיש לך על היד. מיגל ויטור. למה מיגל ויטור? הוא הקפטן של בר שבע. מה אתה אגיד לו? שאפשר לסיים איתו. ואני מבקש לו גם שיעשה לי חתימה. כן? חתימה על מה? על החוצה? כן. די. אתה פגשת פעם את גלאזר? לא. לא. אוקיי, ואם תפגוש אותו, מה תגיד לו? אני לא יודע. קורך. מה תגיד לו? מה תתבייש? ואם אתה תראה אותו, מה יקרה? מתרגש. מתרגש? מאוד. מה קורה? בסדר. בחדה. אל תתרגש, הכל טוב. מה קורה? מה? בסדר? כן? כן? טוב, בסדר. מה קורה, אדם? בסדר? מה קורה? אני גלאזר, וזה מיגל. זה מיגל איתו. יסי. מתרגשות? שלום. מה קורה? סימו. כן? כן. הכל טוב? כן. כן? הוא רואה את מיגל, לא מעניין אותו עכשיו. וואו. ישר סתנים איתך? כן. אתה סתם שחק כדורגל? כן. איזה תפקיד? שואל. איזה מספר? כמו שצריך. כמו שצריך. למה אתה מתחפש? למה? מחפושת הכי טובה של פורים, תאמין. ספיק אינגליש? כן. וואו, very good. See you every game. סנטרס, יש סנטרס. יש. באנו לאחל לכם חג פורים שמח, והבאנו לכם גם מתנות לכבוד החג. חג פורים שמח.